נות אור, אנחנו בבוקר קשה, אז בואו נדבר על עניינים רציניים, אינטלקטואלים. ואיך האינטלקטואלים שלנו איבדו את דרכם. אז מי הוא אינטלקטואל, ואיך הוא רואה את עצמו, מאיפה בא לנו הדימוי של אינטלקטואל, ובכן הדוגמה שעומדת לעיניהם של אינטלקטואלים בישראל, כמו ברוב המערב, מבוססת על מודל צרפתי, על אמיל זולה. אמיל זולה, סופר, עיתונאי, מחזאי ואיש מצפון, הפך לדוגמה של האינטלקטואל המודרני, ומוכר גם, אמור להיות מוכר לכל נער ונערה ישראלים, אם הם לומדים היסטוריה יהודית בתיכון, ככל שעוד לומדים היסטוריה יהודית בתיכון, בשל מאמר דעה שפרסם בעיתון הצרפתי לאורור, ב-13 בינואר 1898, שנה אחת אחרי הקונגרס הציוני, אם אתם רוצים להתמצא, הקונגרס הציוני הראשון בבאזל. מאמר הדעה נקרא ז'קוז, אני מאשים, והוא נכתב בצורה של מכתב לנשיא הרפובליקה הצרפתית בשעתו, פליקס פור. הוא יצא נגד הבושה, הטינופת, כמו שהוא קרא לזה, שהייתה המשפט של הקצין הצרפתי היהודי, סרן אלפרד דרייפוס. דרייפוס נשפט, גורש מצבא צרפת ונכלה לו עוול בכפו. למה? מפני שסודות דלפו מהצבא הצרפתי לצבא האויב הגרמני, ואז הצבא תפס את היהודי הראשון שהיה בסביבה, הדביק לו את האישום, או בלשוננו תפר לו תיק, ואז עשו לו משפט ראווה והרשיעו אותו וגם השפילו אותו, חרבו נשברה, דרגותיו נתלשו, עשו לו טקס פומבי משפיל שבו הוא זעק את חפותו ואת נאמנותו לצרפת וצבאה. כל זאת ללא הועיל, השנאה של ההמון הנסער המוסת בערה להשחית ונדחה על ראשו בפרץ של אנטישמיות שהפך לשם דבר בדברי הימים. אמיל זולה כתב לנשיא הרפובליקה שזו אחריותו וזה קרה במשמרת שלו וכך הוא יזכר, אבל מכתבו מאשים עוד שורה ארוכה של אישים שהיו מעורבים בפרשה המבישה. הוא יצא כנגד הצבא, מערכת המשפט, האינטליגנציה הצרפתית, המדינה, על העוול האנטישמי המכוער הזה, וכך הפך הקונספט של האינטלקטואל למשהו שהוא בערך המצפון הציבורי, תפקידו לומר את האמת כנגד הכוח, to speak truth to power. הקונספט הזה מוכר לעם היהודי, נכון, מימי הנביאים. בתנך האינטלקטואל הוא הגלגול המודרני של הנביא התנכי, והוא מגדלור מוסרי העומד מול העדר המקשיב למצפונו או לצו אלוהים ולא למקלה שמזמרת בכל אחד. זאת אף זאת, הוא גם בגלגול של אמיל זולה מגן המיעוט כנגד הרוב, שכן אמיל זולה הגן על המיעוט היהודי כנגד האנטישמיות, הוא גם היה ציוני דרך אגב, בזמן שהאנטישמיות בצרפת של המאה ה-19 געתה, בתקופה היא עוד חשבו שהמצב הטוב הוא של יהודי גרמניה, שם מקבלים אותם, אבל בצרפת יש בעיה קשה של אנטישמיות והיא חוזרת גלים גלים, ואת הדבר הזה למדו האינטלקטואלים שלנו, וזו הצורה והצבע שנתנו לכמיהתם ליוקרה, לרצונם לראות את עצמם באור מחמי כמצפון של הציבור, ובבוקר כזה אנחנו רואים כמה הם התבלבלו, אין זאת. כמה זה נעים להיות מוכר, מוכר כמצפון של הציבור, וכמה כתרים קושרים לך, וכמה זרים שוזרים לכבודך אם אתה משמש בתקן המצפון הציבורי. אבל קרה לאינטלקטואלים משהו מוזר, הם חשבו שאפשר לקצר את הדרך אל המחמאות מבלי לעבור קודם דרך הקושי של הבדידות, ולאט לאט הם הפכו לסתירה פנימית, למקלה של אמיל זולה. אז הם מצאו לעצמם נוסחה פשוטה, אמיל זולה הוא בעד המיעוט היהודי, אז אנחנו נהיה בעד המיעוט הפלסטיני, פשוט וקל, וכך נולדה לה המקלה של אמיל זולה, כל השמאל כולו שר במקלה, ורק דבר אחד הם שכחו, שלהיות אמיל זולה פירושו לסרב לשיר במקלה. אז אני נזכרתי בכל זה, בגלל שפרופסור מני מאוטנר, אדם שבהחלט יש לו יומרה של אמיל זולה, כתב פוסט נגד הזרם, יצא נגד המקלה בעמוד הפייסבוק שלו, אחרי שהסגל והסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב פוצצו הרצאה של שמחה רוטמן ולא נתנו לו לדבר. אז מני מאוטנר כתב פוסט בפייסבוק שאמר דבר מאוד טריוויאלי, אני מצטט, במדינה הליברלית חופש הביטוי הוא ערך כמעט מוחלט. שגו כמה מחבריי המשפטנים אשר ניסו לפתח הבחנות דקיקות להצדקת הפגיעה בחופש הביטוי של רוטמן, אין מקום להבחנות כאלה, אמר. אבל אז פרצה לו אינטיפאדה קטנה בעמוד הפייסבוק של חסידי הדמוקרטיה, ולא עברו כמה שעות
ופרופסור מאוטנר הנחמד פשוט נכנע בלא קרב. וכמו באיזה משפט ראווה סטליניסטי, כתב בזריזות פוסט חדש, שבו הוא מסביר שהוא הבין את הטעות שלו, ועכשיו הוא ראה את האור, ועכשיו הוא מבין שהוא קודם פשוט לא הבין. התבלבל לרגע, נסחף, ושכח לחשוב מספיק לעומק, או כמו שהיו אומרים אצל הסובייטים, הוא שכח שהמפלגה תמיד צודקת. והנה לכם כל הבעיה של הכמיהה להיות אמיל זולה בזול. אתה נהיה הפוך מאמיל זולה, כי מרוב שמני מאוטנר רצה לצאת נגד העדר, הוא בסוף נכנע לעדר. הוא רצה לומר את האמת כנגד הכוח, כנגד המקלה, אבל מיד כשהמקלה פנתה נגדו, עשה פניית פרסה והצטרף למקלה. ובאיזה תירוץ, שהוא עכשיו הבין איך להיות אמיל זולה, הוא התייצב כנגד הדיקטטורה, הוא יצטרף לרזיסטנס, הוא יעמוד עם סארטר נגד הכיבוש, הנה, הוא יעמוד עם לפיד האמת אל מול הרוב הדורסני שהגיע לאוניברסיטה בדמות שמחה רוטמן. אבל מה שדרס את מני מאוטנר לא היה הרוב שהביע את דעתו בבחירות, מה שדרס את מני מאוטנר הוא העדר שבו תמיד היה לוחם ונעים, העדר של השמאל, וזה הלקח של אמיל זולה. מה שקשה זה לצאת נגד קבוצת ההתייחסות שלך, לא לצאת לאיזה, למען איזה מטרות מופשטות. מה שקשה בלהיות אמיל זולה זה להיפרד מהמקלה, ואם אתה חוזר לשיר בתוך המקלה, אתה פשוט לא אמיל זולה. מני מאוטנר, מחבר הספר הליברליזם בישראל, השליך את הליברליזם שבשמו הוא מדבר חישקל, כאשר הבולשביזם דרש ממנו להתיישר עם המפלגה, כאשר המקלה הגבירה כנגדו את שירתה. והוא מזכיר לנו שאו שאתה אמיל זולה, או שאתה שר במקלה, או שאתה ליברל, או שאתה בולשביק, אבל השניים לא ילכו יחדיו. ונזכרתי יחד עם זה בעוד אמיל זולה מקצועי, גדעון לוי, שנהנה ללכת נגד הזרם, ואנחנו מכירים אותו כבעל דעות פרובוקטיבי, ובאיזה קלות הוא קיבל על עצמו את ההשפלה יחד עם שאר עלובי הנפש ממקלת העיתון לשעבר המכונה הארץ, ומיד ביטל את הופעתו בפטריוטים כמו ילד טוב לטובת המקלה ברחוב שוקן, שהודיע לכותבי הארץ מה גבולות חופש המחשבה ושאסור להם להופיע בערוץ 14. ונזכרתי גם בבועז בן צור, שרק אתמול דיברתי עליו, שפעם היה איש השנה שלי, פעם בחרתי אותו בתור איש השנה, ואז לא עמד בפרץ של המקלה והודיע בזמנו שיעזוב את צוות ההגנה של ראש הממשלה בתיק 4000 אם לא תעצר חקיקת הרפורמה. למה? כי הוא רוצה להיות מגדלור מוסרי בעיני השמאל, על ידי זה שהוא ישיר במקלת רק לא ביבי, בזמן שהוא חלק מצוות ההגנה בתיק 4000. אם יש פה משהו לא נכון בתיאור הזה, אני מזמין את עורך דין בועז בן צור לתת לנו תגובה. אני מוכן לחזור בי מכל דבריי אם הוא ייתן לנו תגובה מכחישה את ההודעות האלה שפורסמו בשמו וחזרו ופורסמו אתמול בטלגרם של עמית סגל. כי גם הוא צריך לזכור שבשביל להיות מגדלור מוסרי צריך לא לשיר במקלה, שלהצטרף למקלה זה לגמרי ההפך מלהיות מגדלור מוסרי. אז זאת הזדמנות טובה להיזכר בכל העדר שעכשיו אין לו אומץ מול משפט דרייפוס חדש, לומר את האמת למנגנוני הכוח, שמשפט נתניהו התחיל משקר וממשיך בשקר, ושכל מי שממשיך לשיר במקלת השקר של השמאל, מקלת תיקי האלפים, מקלת הכתבים המתחנפים, מקלת הרק לא ביבי, ועכשיו גם כנראה היור החדש של לשכת עורכי הדין, שהוא מנאמני המאבק למען הדמוקרטיה. לפחות שהאנשים האלה שמתרפסים בפני מנגנוני הכוח, שהפכו מכלבי השמירה של הדמוקרטיה לכלבי התקיפה של הפרקליטות, לפחות שלא יספרו לנו שהם אמיל זולה. כי להיות אמיל זולה זה לא לשיר במקלה. צר לי, נסו פטנט אחר.